סימן שין ב' סעיף ב'. הסעיף שלנו עוסק בעניין של מלכס מכה בפטיש. מה זה מלכס מכה בפטיש? כל דבר שאדם עושה בגמר המלאכה, כדרך שהאומנים עושים בגמר מלאכת הכלי, הדין הוא שהוא חייב על זה חטוס משום מלכס מכה בפטיש. למה מלאכה נקראת מלכס מכה בפטיש? כיוון שכך דרך האומנים היה, בשעה שהם גומרים את הכלי, הם היו מכים בפטיש על הכלי כדי ליישר את הכלי, וההכאה הזאת היא הייתה גמר מלאכת הכלי, אז לכן כל אדם שגומר את מלאכת הכלי, גומר את מלאכת הבגד, זה מה שאנחנו עוסקים בסעיף שלנו, הוא חייב על זה משום מלכס מכה בפטיש. הסעיף שלנו עוסק באדם שמלקט יבולות מהבגדים. תוך כדי הריגת הבגד, היו לפעמים נוצרים בבגד כל מיני גבשושיות. או שתוך כדי הריגת הבגד, היו נהרגים עם הבגד יחד כל מיני קשים וכסמין. כאשר אדם היה מסיר את הקשים והכסמין בסוף הריגת הבגד, או כאשר הוא היה מלקט את היבולות, את הגבשושיות, בגמר עשיית הבגד, הוא חייב על זה משום מלכס מכה בפטיש. נקרא את הסעיף בפנים, הלוקט יבולות שעל גבי בגדים, כגון אילו היבולות שבכלי הצמר, הנשארים בהם מן ההריגה, חייב משום מכה בפטיש. המשתבורי מסביר שלשון יבלת פירושו גבשושית, והוא הדין קשים וכסמים דקים שנהרגו בבגד בלי מתכוון, דינם כיבלת. וכאשר הוא מסיר אותם בגמר ההריגה, הוא חייב על זה משום מלכס מכה בפטיש. יש כאן נידון בביור הלוכה, האם גם כאשר הוא מסיר יבלת אחת, ועדיין נשארו יבולות בבגד, או רק כאשר הוא מסיר את כל היבולות מהבגד, רק אז הוא חייב משום מלכס מכה בפטיש. אבל יש תנאי, דווקא מתי הוא חייב משום מלכס מכה בפטיש, והוא שיקפיד עליהם, אבל אם יסירם דרך עסק פטור, מה הכוונה יקפיד עליהם? המשתבור מסביר שהיקפיד שמדובר עליו כאן בסעיף שלנו, זה לא כמו המקפיד שמדובר בסעיף הקודם. בסעיף הקודם למדנו שכאשר אדם מקפיד על ניקיון של הבגד, אז בניעור הבגד הוא חייב חטוס. המקפיד שמדובר עליו כאן לא מדובר על מקפיד שלא לצאת עם הבגד בצורה הזאת, כמו המקפיד של סעיף א'. מקפיד מדובר כאשר הוא מסיר את היבולות, כאשר הוא מסיר את הגבשושיות, את הקשים והכסמים בכוונה. להפוך כאשר הוא מסיר את אותם קשים וכסמים במסעסק, שאז הדין הוא שהוא לא חייב חטוס, הוא רק אסור, זה רק אסור מדרבונון בלבד. כך מסביר המשנה ברורה כאן. ואנחנו עוברים לסעיף הבא, סעיף ג'. בסעיף ג' נעסוק בעזרת השם בעניין של כיפול בגדים בשבת. נלמד בעזרת השם שכאשר מתקיימים חמישה תנאים, מותר לקפל את הבגדים בשבת. כאשר הוא נצרך לבגד הזה באותו יום, ביום השבת, דהיינו, יש לו בגד, אם הוא לא יקפל אותו הבגד יתכמת, הוא לא יוכל ללבוש אותו במשך השבת, באופן כזה שכיפול הבגד נצרך לשבת עצמה, זה התנאי הראשון בכדי שיהיה מותר לקפל את הבגד. התנאי השני, שהכיפול יעשה דווקא על ידי אדם אחד, לא על ידי שני אנשים. כאשר שני אנשים יחד מקפלים את הבגד, זה מחזיק מתקן. זה כמו שהוא מתקן את הבגד. גם כאשר הוא מסדר את הבגד על גבי הספסל כדי לקפל אותו, הוא נעזר בספסל ובשולחן כדי לקפל את הבגד, זה גם נחשב כשני אנשים, יש בזה משום תיקון מונה ואסור. תנאי שני. תנאי שלישי, דווקא בבגדים חדשים שהם לא עברו כיבוס. בגדים שעברו כיבוס, הם ממהרים להתכמת, ואז הכיפול שלהם מייפה אותם, מתקן אותם. יש בזה משום תיקון מונה. תנאי רביעי, בגדים לבנים. בגדים צבעוניים, הם יותר מתייפים על ידי הכיפול שלהם, וממילא יש בזה בעיה של תיקון מונה כאשר הוא מקפל אותם. תנאי חמישי, שאין לו בגד אחר ללבוש. התנאי הזה הוא קשור לתנאי הראשון, שרק עם הכיפול לצורך שבת, ואין לו בגד אחר ללבוש בשבת,
אבל אם יש לו בגד אחר ללבוש בשבת, אפילו שהבגד האחר לא יפה כמו הבגד שהוא רוצה לקפל, זה נחשב כמו שיש לו בגד, ולא יתירו לו לקפל את הבגדים. יש מי שאומר שכאשר הוא מקפל את הבגד שלא כפי סדר קיפולו הראשון, הדין הוא שמותר בכל גבנה לקפל את הבגד בשבת, גם כאשר לא התקיימו כל התנאים, גם כאשר כל התנאים אינם מתקיימים, אבל גם בזה המשתבור מביא בשם המחציס השקל, שמכל מקום מי שרוצה להחמיר על עצמו שלא לקפל כלל, אפילו לא שלא כסדר קיפולו הראשון, תבוא עליו ברכה, ודאי שעדיף. ככה מביא המשנבור, נקרא בפנים את הסעיף. מקפלים כלים בשבת. מתי? לצורך השבת. המשנבור מביא כאן שכאשר אדם חוזר מבית הכנסת עם הטלית, אסור לו לקפל את הטלית, גם אם שאר התנאים מתקיימים. זה לא עבר כיבוס, זה לבן באדם אחד, כיוון שהוא לא צריך את זה כבר לצורך השבת. אלא אם כן, מדובר במקומות כאלה שנוהגים בתפילת מנחה. ללבוש טלית, שאז מותר לקפל את הטלית לצורך תפילת מנחה, אם הטלית תתקמת, אם הוא לא יקפל אותה. תנאי שני, ודווקא באדם אחד, לא בשני אנשים, שני אנשים זה נראה כמו תיקון מונה. גם כאשר הוא נעזר בספסל ובשולחן כדי לקפל את הבגד, מביא המשנה ברורה, זה גם כמו שני אנשים ואסור. ובחדשים, שעדיין לא נתקבסו, בגדים שכבר נתקבסו, הקיפול משביח אותם, הם ממהרים להתקמת, ויש בזה איסור של תיקון מונה. ולבנים, בגדים צבעונים, מסביר המשתבור, הם ממהרים להתקמת, ויש בזה איסור. ואין לו להחליף, זה שייך לתנאי הראשון. רק שזה לצורך יום השבת, ואין לו בגדים אחרים ללבוש בשבת, אם יש לו בגדים אחרים ללבוש בשבת, לא יתירו לו לקפל את הבגדים לצורך שבת, יש לך אפשרות אחרת להסתדר. ואם חסר אחת מאלו התנאים אסור, ויש מי שאומר, זה לקפלו שלו כסדר קיפולו הראשון, מותר בכל עניין. כל התנאים שנאמרו לפי השיטה הזאת זה רק כאשר הוא רוצה לקפל את הבגד כסדר קיפולו. אבל כאשר הוא מקפל את הבגד שלו כפי סדר קיפולו הראשון, מותר. וגם בזה, אם יש לו אפשרות להחמיר, עודיף. כך מביא המשנה ברורה. ונראים דבריו, השולחן ערוך מסיים, נראים דבריו של מי שמתיר שלא כסדר קיפולו הראשון, אבל המשנה ברורה אומר שוודאי שעוד יפתפי אם הוא לא ישתמש בהתר הזה.